הדבר איננו משתווה, אולי איננו יכול גם להשתוות, לשואת עמנו. אבל כיהודים איננו יכולים לעמוד מנגד, מול המראות בקוסובו של אלפי פליטים שגורשו מבתיהם, של פנים מפוחדות הניבטות מקרונות הרכבות, של ילדים שאיבדו את הוריהם. כיהודים, המראה הזה מצמרר אותנו יותר מכל עם אחר. וכיהודים יש לנו אחריות מיוחדת לזכור, להבין ולפעול.